סיימנו עוד סבב בחבל עזה, סבב מספר 16 אגב. היום אנחנו נדבר רק על מספרים ונתונים, אתם תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אז בסבב מגן וחץ שוגרו לישראל 1,500 טילים ופצצות מרגמה, 1,500. 430 מהם יירטו מערכות העירות המשוכללות שלנו. עכשיו אנחנו נשארנו בעצם עם כמעט 1,100 טילים. עכשיו שימו לב, חמישית מהכמות המטורפת הזאת נפלה בתוך עזה. ויתר שזה בערך 770, נפלו בישראל. תוצאה, ערוגה אחת של מיטב ידיעתנו, ידיעתנו היא לא יהודייה, ועוד ערוג עזתי. עוד פעם, ערוגה ועוד ערוג עזתי. 1,500 טילים. הנתונים האלה עוברים לנו ליד האוזן שוב ושוב, סבב אחרי סבב, ומקסימום אנחנו אומרים, וואלה, ברוך השם. אז חברים, תשמעו, הדבר הזה... הוא נס הסתברותי בסדר גודל של ים שנקרא לשניים. זה, זה פשוט לא מסתדר עם שום היגיון הסתברותי. עכשיו בואו נזכור שחבורת הרשע שמה לא מכוונת כמונו לשטחים פתוחים, או זועקת חד"ל עם אירועה חף מפשע. היא ממש רוצה ומתאמצת שכל אחד מהטילים האלה ייפול על איזה קניון או בית ספר ויהרוג מאות אנשים. וכל חייל יודע שרימון רסס פשוט, לא טיל, שנופל ליד קבוצת חיילים, הוא הורג אנשים בטווח של שמונה מטרים, כן? שמונה מטרים מתים אנשים. וכאן מדובר בטילים קטלניים הרבה יותר וכלום. אני לא יודע מה איתכם, אתם תעשו את זה מה שאתם רוצים, אבל בהבנה שלי, אלוקים מנסה להגיד לנו משהו.